כן, שתיים. היי, מייר. פה מייר. עליי. אני בא מזה, זה שלא נשאר בישיבה. רגע. היום כ"ו בטבת תשע"א, אני מתכבד לפתוח את הישיבה ה-85 של הממשלה. ראש הממשלה יפתח בדברים, בבקשה, אדוני ראש הממשלה. היום אנחנו נפרדים באופן רשמי בממשלה ממך, מאיר, אחרי 8 שנים של שירות כראש המוסד ועשרות שנים בצבא ההגנה לישראל, וגם כיועץ ראשי הממשלה, אני אחד מהם בענייני טרור. אני חשבתי איך אני אודה לך על התרומות שלך, וזו אולי המילה החשובה ביותר, התרומות הגדולות, אפילו הכבירות, שמאיר דגן תרם לביטחון ישראל בכל התפקידים הללו. עכשיו, אני לא יכול לספר הכל מהמעשים שעשית, הפעולות שהתנית, אבל אני יכול לספר לכם על שיחה שהייתה לנו במשרדך במוסד לפני שנה, כמדומני. ואני ישבתי במשרדך וראיתי תמונה על הקיר של יהודי עם זקן, יהודי דתי, קורע ברך בפני קלגסים נאצים. התמונה הזאת צדה את עיני. שאלתי אותך, מי זה? ואמרת, זה סבא שלי. ושאלתי אותך, מה קרה לו? ואמרת לי, הם רצחו אותו. ואז אמרתי, מאיר, אני מבין הכל. עכשיו אני מבין אותך. אני מבין את המחויבות העמוקה שלך להבטיח שאף אחד לא יוכל לממש פעם נוספת את איום הכליה על העם היהודי. זה צו אישי וצו לאומי, ואתה פעלת לפי הצו הזה. ואני מבקש להודות לך בשמי, כראש ממשלת ישראל, בשם חברי ממשלת ישראל, בשם אזרחי ישראל, בשם העם היהודי, על כל הדברים הגדולים והנצורים שעשית עבורנו, עשית עבור ביטחון ישראל. תודה רבה, מאיר. תודה רבה. מאיר, אתה רוצה להתייחס? אני מודה שאני פחות טוב במילים מאשר רוב הציבור שיושב פה, ולכן כתבתי כמה דברים, וברשותך, אדוני ראש הממשלה, הייתי מבקש להשמיע אותם כאן לחברי ממשלת ישראל. אדוני ראש הממשלה, רבותיי השרים, חברי הממשלה, בסוף שבוע זה אעביר את הפיקוד על המוסד לידי תמיר. קרוב ל6 שנים הוא שימש כסגני, ואכן, אדוני ראש הממשלה, הוא מינוי ראוי ונכון, ואתגרים קשים, מורכבים ומסובכים עומדים לפניו ובפני המוסד. אני אבקש בפורום הזה לאחל לו הצלחה מקרב לב. עמידתו במשימות תתרום תרומה ממשית לביצור ביטחונה של מדינת ישראל. אני מסיים בזאת למעלה מ-43 שנים בשירות המדינה. נפלה בידי הזכות והכבוד להוביל את המוסד למעלה מ-8 שנים האחרונות,
ברשותכם, במקום לעסוק בעצמי, הייתי מבקש להגיד כמה מילים על המשרתים במוסד. חבורה מעולה וייחודית של נשים וגברים, הפועלים במקוריות תעוזה, חדורים בתחושת שליחות, העושים לילות כימים שלא על מנת קבל פרס. אין להם בדרך כלל את הגיבוי והתמיכה כקבוצה, ואין להם סיוע במטוסים ובשריון, ובמרבית המקרים אין אפשרות לחילות. הם פועלים כאשר המגן היחידי הוא חריפות השכל, סיפור הכיסוי ואומץ הלב. אין הם אפילו יכולים לספר לקרובים ביותר להם על מעשיהם, והבדידות היא בן זוג קבוע, ומה שמניע אותם הוא הצורך להגן על עם ישראל והצורך להגן על מדינת ישראל. מוניתי על ידי ראש הממשלה אריאל שרון, פעלתי תחת ראש הממשלה אולמרט וזכיתי מהם, אני ואנשיי, לעידוד, תמיכה וגיבוי. אני מבקש, אדוני ראש הממשלה, להודות לך על התמיכה והגיבוי, וברצוני לאחל לך ולממשלת ישראל שתדעו לנווט את המדינה על פני מים סוערים, ותביאו את ישראל לחוף מבטחים של שלום, ביטחון ודאגה לצורכי אזרחיה. תפעלו לחזק את הקשר בין העם היהודי בתפוצות למדינת ישראל. והתקיים בכולנו הפסוק מספר יחזקאל, וקיבצתי אתכם מן העמים, ואספתי אתכם מן הארצות אשר נפוצתם בהם, ונתתי לכם את אדמת ישראל. אני עשיתי כמיטב יכולתי. תודה רבה. אנחנו, שר ביטחון, אתה רצית להגיד משהו? אני נוח לדבר בלי התקשורת, אז גם אני רוצה להגיד כמה דברים בלי התקשורת. אז אנחנו נמשיך בלי התקשורת. תודה רבה על התקשורת. לא, לא.